מגיעים! אנחנו כבר נוסעים כמה שעות ומגיעים לשום מקום. עושים מדורה, לא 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 לא, הולכים לישון בראש ובבוקר קמים. תפסיק, אני עושה ראשון אחרי זה אתה. אוקיי, קודם אני. אנחנו כבר נוסעים כמה שעות. אנחנו כבר נוסעים כמה שעות ומגיעים לשום מקום. עושים מדורה, לא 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 לא, הולכים לישון באוהל ובבוקר קמים אבו מנחם בוכים על הכל.